אנחנו כאן במאמר הזה רוצים לברר איך אדם מגיע לפעולת ההשפעה. כי פעולת ההשפעה זה פעולה אל-טבעית, נגד הטבע, לא סתם למעלה מהטבע, אלא נגד הטבע שלנו. זאת אומרת, פעולה שנועה, פעולה מנוגדת לגמרי לטבע שלנו, עד כדי כך שאנחנו לא יכולים להבין אותה, להרגיש אותה, להסכים איתה, בשום פנים ואופן. ואפילו לא יודעים מה זה. ומה שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה זה להשפיע, זה כמו שנקרא כל החסד העבדין לגרמאי העבדין, שהפעולות שלנו די השפעה זה בעצם פעולות די קבלה הסמויים, שמויות, כן? שאנחנו כביכול נותנים, אבל הנתינה שלנו זה רק חיצונית, בגוף. אם היינו ללא גוף, רק ברצון, אז ודאי שהיינו רואים שאנחנו רק מקבלים ולא נותנים. זאת אומרת, קבלה החיצונית בגוף שלנו זה בעצם ביטוי של הרצון הפנימי לקבל, ליהנות. ולכן היא לא נקראת השפעה. ואדם שמגיע להבנה מה באמת הפעולה הפנימית שלו, מהות הפעולה הפנימית, רואה שהוא תמיד רק רוצה לקבל. אם מורידים את כל קליפת הגוף שבה אנחנו כביכול מוסרים, נותנים, נוזרים, שזה כבר לא מטה אותנו, אז אנחנו נראה שאנחנו רק מקבלים, ואפילו אין לנו שום הבנה והרגשה במישהו זר. ואז אומר בעל הסולם, ומה שביארנו, שהטבע בנהר צריך להחזיק החבל בחזקה, זאת אומרת שאם אני נמצא תחת שליטת הרצון לקבל, זה נקרא הטבע בנהר, שהוא כל הזמן מושך אותי לעשות פעולות קבלה ולחשוב רק על עצמי, ומטרם שעוסק בתורה ומצוות לשמה, באופן שלא יישוב לכסלעות, אינו נחשב שמחזיק החבל בחזקה, זאת אומרת, עוד לא רכשתי כוונת ההשפעה, רצון להשפיע, שוב חדרה הקושייה לדוקטיה. מאין כך החומר דלק להתייגע בכל לבבו ומעודו, רק כדי לעשות נחת רוח ליוצרו. זאת אומרת, איך אנחנו מרצון לקבל שלנו, מטבע אגואיסטית, שכלולים בתוך הטבע הזה, תבועים בה, לא מסוגלים לחשוב אחרת ולהבין שיש משהו מעבר לזה, איך אנחנו יכולים, באיזה חבל, זאת אומרת, באיזה קשר, יכולים לעבור לטבע האחר, המנוגד, השני, שאין שום קשר אלא ההפך. שני צורות הטבע האלו, להשפיע ולקבל בורא ונברא, הם נמצאים רחוקים, מנותקים, מנוגדים, זה מזה, שאין שום דבר שדומה זה לזה. אז איך יכול להיות שיהיה איזה קשר? הקשר אינו. אני, לפי טבע שלי, כמו בהמה, שפועל רק לפי הרשימות, הורמונים, רצונות, דחפים, לא חשוב איך לקרוא לזה, ורק על מנת לקבל. ויש שיטה אחרת לגמרי, שהיא נקראת בורא, שהיא כולה השפעה, שזה גם מחשבה וגם רצון וגם כל התכנון של הפעולות ורצונות והכל הוא ההפוך. יש קשר או אין? אין. אם היה קשר, סימן שהיה איזה מין תכונה משותפת בין רצון לקבל לרצון להשפיע. אין. אז איך בכל זאת לעבור מאחד לשני, ואדם חייב לעבור, ולא שזה מגיע על ידי איזה פעולה שהיא לא תלויה באדם. אם לא תלויה באדם, אז אין בזה בחירה חופשית, אין בזה התפתחות, אין בזה כלום. אלא האדם חייב ליצור את הקשר הזה. זה מה שאומר בעל הסולם. אז איך אפשר? מי ניקח חומר דלק להתייגע כדי להגיע אליה על מנת להשפיע? כי אין אדם יכול לעשות תנועה בלי שום תועלת לעצמו, כמו שהמכונה שאינה יכולה לעבוד בלי חומר דלק. ואם לא יהיה שום תועלת לעצמו, אלא רק נחת רוח ליוצרו, אין לו חומר דלק לעבודה, לא יוכל להזיז את האצבע. אלקטרון לא יוכל להסתובב בנו. אטום לא יוכל להיות בתנועה,
החומר יתבטל אם הוא לא יספוג אנרגיה, חומר דלק, בכל רגע ורגע. ככה אנחנו בנויים. בכל שכן בדרגות יותר מהאלקטרונים וחומר פשוט של דומם, אלא צומח וחי ומדבר, חייב לספוג כל רגע ורגע מילואים, תענוגים, לבדוק את הרצונות שלו ועוד ועוד ועוד, למלות אותם בתת הכרה ובהכרה, בכל מה שאפשר. זה נקרא החיים שלנו. וכאן מדובר על להפוך את הטבע שיעבוד לא בקליטה, אלא בפליטה. איך אפשר? נו, בבקשה. כן, והתשובה היא. והתשובה היא, שכל משיג רוממותו יתברך כראוי, הרי ההשפעה שהוא משפיע אליו מתהפכת להיות קבלה. כמו שכתוב במסכת קידושים, דאדם חשוב שהאישה נותנת לו כסף ונחשב לה לקבלה ומתקדשת. וכך הוא יצא לשם יתברך, שאם משיג רוממותו יתברך, אין לך קבלה יותר חשובה מנחת רוח ליוצרו. והוא די מספיק לחומר דלק לעמול ולהתייגע בכל ליבו ונפשו ומאודו, כדי לעשות נחת רוח אליו יתברך. אבל זה ברור, שאם עוד לא השיג רוממותו יתברך כראוי, הנה השפעת נחת רוח לשם יתברך לא נחשבת אליו לקבלה, בשיעור שימסור כל לבבו ונפשו ומאודו להשם יתברך. זה אנחנו לומדים מדלת בחינת דור ישר. זאת אומרת שזה ביסודות דבריה, שבחינה א', אחרי שהיא עובדת כי היא מקבלת, כשהיא מרגישה את הנותן, עד כמה רממות שלו, עד כמה שהוא נעלה בטבע שלו מטבע של הקבלה, מיד רוצה להיות כמוהו. מתוך רצון לקבל הפשוט, שלא כלול עדיין לשום, משום הבחנות אחרות, כבר יש בו, בתוך הרצון לקבל הזה, יכולת להעריך פעולת ההשפעה, להרגיש טבע הנותן, המשפיע, להתרשם מזה שזה נעלה גבוה מיוחד, מעל הטבע של המקבל, ולרצות להיות בזה כביותר שלם, ולעדיף, לעזוב את הרצון שלו, על פני הרצון שלו, לרצות להיות במקום, במקום המשפיע. זה אנחנו רואים שבצורה טבעית, בחינה א', שרק יש בה רצון לקבל באלמה, כבר מבינה ומרגישה ועושה את הפעולה הזאת כדי להפוך את עצמה למשפיע. זאת אומרת, הבורא ברא רצון לקבל שיוכל להתרשם מהפעולת המשפיע, קודם כל כשמשפיע תענוגים, ואחר כך מתוך משפיע תענוגים שהוא המשפיע, ושלשפיע זה יותר גבוה מלקבל. אז לכן, אם אנחנו היינו משיגים את הבורא, שזה נקרא להשיג רוממות שלו, של בחינת שורש על פני בחינה א', אז היינו רוצים ויכולים להגיע להשפעה. זה מה שחסר. אבל בורא נסתר, ומה לעשות? הוא לא יתגלה לפני שנוכל להיות בהשפעה ולקבל אותו רק כדי להשפיע לו. זאת אומרת, מצד אחד יש פה תרתי דסתרי, זה סותר את זה. מצד אחד, בלי לראות את הבורא, אני לא ארצה להיות כמוהו. מצד שני, הוא לא יתגלה לפני שאני ארצה להיות כמוהו. מה עושים? בבקשה. ולפיכך, בכל פעם שיתכוון באמת רק לעשות נחת רוח ליוצרו ולא לתועלת עצמו, יאבד תקף כוח העבודה לגמרי. אם אנחנו בנויים מרצון לקבל לעצמו, זה הטבע שלי,
ואם יגידו לי, אתה חייב לתת למישהו, ולא יהיה לך מזה שום חזרה, שום תועלת, שום שכר, עד לגמרי לגמרי, לא דרך מישהו ודרך משהו, ולא שאתה תהיה בסיפוק שאתה נתת, שזה שכר, כן? אלא לגמרי לא יהיה לך שום דבר בחזרה, החומר שלי הוא בנוי בצורה כזאת שאני לא יהיה מסוגל לתת, לעשות תנועה שכך, כן? או לחשוב אפילו בצורה כזאת. אני צריך קודם לקבל חומר דלק, אנרגיה, כדי לחשוב לתת ולרצות לתת ולתת. אני צריך, וחומר שלי בנוי כך שאין לי לזה מרץ. האטומים שלי, הרצונות שלי, ההורמונים שלי, המחשבות שלי לא יכולים לכיוון הזה לעבוד. אין מנוע שיזיז אותם. כן. שוב, אז שורה ולפיכך, בכל פעם שהתכוון באמת רק לעשות נחת רוח ליוצרו, ולא לתועלת עצמו, יאבד תקף כוח העבודה לגמרי, כי נשאר כמו מכונה בלי חומר דלק. כי אין אדם יכול להזיז איבר בלי שיפיק מזה איזה תועלת לעצמו. ומכל שכן, יגיעה כל כך גדולה כמידת מסירות נפשו ומעודו, כפי המחויב בתורה, שאין ספק שלא יוכל לעשות זאת בלי שיפיק איזה קבלת הנאה לעצמו. ובאמת השגת רוממותו התברך, בשיעור שההשפעה תהפך לקבלה, כמו שאמרו באדם חשוב, אינו דבר קשה כלל. והכל יודעים גדלות הבורא יתברך, שברא הכל ומבלה הכל בלי ראשית ובלי אחרית, שלרוממותו אין קץ ותכלית. אלא הקושי שבדבר הוא כי ערך הרוממות אינו תלוי ביחיד, אלא בסביבה. זאת אומרת, אם הייתי רואה גדלות הבורא, הייתי יכול לעשות לא טובות. הרצון שלי היה נכנע, ובמקום רצון ליהנות ממנו, הייתי בצורה בלתי תלויה בי, רוצה לתת, רוצה להשפיע, בלי שום קשר לעצמי, בלי בכלל לחשוב על עצמי. לא שיהיה לי מזה תועלת, כמו בעולם שלנו. אני רואה אדם גדול, להיות ליד הגדול זה תענוג, רווח, יש כל מיני דברים, מתגאה כלפי אחרים, יש סיפוק. לא, אם מתגלה הבורא, הוא לא מתגלה כגדול בלבד, הוא מתגלה כמשפיע, הנותן, מתגלה התכונה הזאת כעליונה. ואז אדם נמסר לתכונה הזאת, נקלט בתוך תכונה הזאת ורוצה להיות כמוה. כאילו נבלע בה. לכן הבעיה היא רק לגלות רוממות הבורא, זה נקרא. כן. שוב, אנחנו בשורה אלא הקושי. אלא הקושי שבדבר הוא כי ערך הרוממות אינו תלוי ביחיד, אלא בסביבה. למשל, אפילו אם האדם מלא מעלות טובות, אם לא יחשיבו הסביבה ולא יכבדו האדם כזה, יימצא תמיד נכה רוח ולא יוכל להתגאות במעלותיו, אף על פי שאינו מסופק באמיתותם. ולהפך מזה, אדם שאין לו מעלה כלל, אלא הסביבה יכבדו כמו שיש לו מעלות מרובות, האדם הזה יהיה מלא גאות רוח, כי ערך החשיבות והרוממות ניתנה לגמרי לרשות הסביבה. ובשעה שהאדם רואה איך הסביבה שלו מקילים ראש בעבודתו יתברך, ואינם מעריכים רוממותו כראוי, אין האחד יכול להתגבר על הסביבה. וגם הוא אינו יכול להשיג רוממותו יתברך, אלא שמקל ראשו בעת עבודתו כמוהם. וכיוון שאין לו הבסיס של השגת רוממותו יתברך, מובן מאליו
שלא יוכל לעבוד, להשפיע נחת רוח ליוצרו, ולא לתועלת עצמו. כי אין לו חומר דלק ליגיעה, ולא יגעת או מצאת, אל תאמין. ואין לו שום עצה, אלא או לעבוד לתועלת עצמו, או שלא לעבוד כלום. כי השפעת נחת רוח ליוצרו לא תשמש לו כמו קבלה ממש. זאת אומרת, לא יקבל הנאה מההשפעה, מפני שהבורא לא נראה גדול, מפני שהסביבה לא מעריכה אותו, אלא משפיעה לאדם ההפך. גודל בכל מיני פעולות האחרות. יש כאן כמה דברים נסתרים שאנחנו נדלג עליהם בינתיים, אבל בקריאה שנייה שלישית אולי אפשר לעבור עליהם, להסביר אותם במקצת. המטרה שלנו להבין הלאה מה שהוא ממליץ. כן. שורה ובזה תבין. ובזה תבין הכתוב ברוב עם הדרת מלך. כי ערך הרוממות בא מן הסביבה בהיבט תנאים. א', במידת הערכה של הסביבה. ב', במידת גודלה של הסביבה. ועל כן, ברוב עם הדרת מלך. ובשביל גודל הקושי שבדבר, יעצו לנו חזל, עשה לך רב וקנה לך חבר. דהיינו שהאדם יבחר לעצמו אדם חשוב ומפורסם, שיהיה לו לרב, שממנו יוכל לבוא לעסק תורה ומצוות, על מנת להשפיע נחת רוח ליוצרו. כי בית הקלות יש לרבו. א', שמתוך שהוא אדם חשוב, הרי התלמיד יכול להשפיע נחת רוח על בסיס רוממותו של רבו. כי ההשפעה נהפכה לו לקבלה, שהוא חומר דלק טבעי, שיוכל להרבות מעשה ההשפעה בכל פעם. ואחר שיתרגל בעסק ההשפעה אצל רבו, הוא יכול להעבירו גם לעסק תורה ומצוות לשמה, כלפי הקדוש ברוך הוא. כי הרגל נעשה הטבע. ב', כי השוואת הצורה לקדוש ברוך הוא אינה מועילה אם אינה לנצח. דהיינו, עד שיעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לכסלו עוד. מה שאין כן, השוואת הצורה לרבו, מתוך שרבו הוא בעולם הזה בתוך הזמן, מועילה השוואת הצורה אליו אפילו היא רק זמנית, שאחר כך ישוב בו לסורו. ונמצא בכל פעם שמשווה צורתו לרבו, הוא מתדבק בו לשעתו. ומתוך כך הוא משיג ידיעותיו ומחשבותיו של רבו לפי מידת דבקותו. כמו שבארנו במשל האיבר הנחתך מהגוף וחזר ונדבק בו. ועל כן התלמיד יכול להשתמש מהשגת רוממות השם יתברך של רבו, המהפך את ההשפעה לקבלה ולחומר דלק מספיק למסירת נפשו ומעודו. ואז יוכל גם התלמיד לעסוק בתורה ומצוות לשמה, בכל לבבו ונפשו ומעודו, שהיא הסגולה המביאה לדבקות נצחית בהקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הקטן, אם הוא מבטל על עצמו, נכלל בגדול, ומה שיש בגדול מרגיש, ודאי שלא מרגיש בכלים מלאים שלו, שיכול להעריך מה שגדול מקבל, ומה שגדול משיג ומבין, ובכמה הגדול נמצא, אבל כמו שקטן, הוא בכל זאת בונה לעצמו איזו סביבה, בעולמו של הגדול, ונמצא שם כמו במסתור, שיכול להתעלות מעל הרצון לקבל שלו, והתקלל בתוך הרצון להשפיע של הגדול, ולהצטרף אליו ולהישמר מכל המזיקים, וכך להתפתח. כמו שאנחנו רואים בעולם שלנו, כמו שאו תינוק או שהוא בר בתוך האם, או שתינוק כלפי האם, או שקטן כבר כלפי הגדולים, אבל בכל זאת נשמח אליהם,
בזה שמתבטל כלפיהם, זאת אומרת, מקבל מרות שלהם, במידה הזאת, יכול להשתמש בהשגתם ובמה שיש להם. אחרת, איך יוכל להשיג הכל מה שצריך לחיים? אלא רק שהגדולים מספקים לו, מפני שהוא מבטל את עצמו כלפיהם. כך זה ברוחניות. אנחנו בשורה ובזה תבין. ובזה תבין מה שאמרו חז"ל, גדולה שימושה של תורה יותר מלימודה. שנאמר פה אלישע בן שפט, אשר יצק מים על ידי אליהו. למד לא נאמר, אלא יצק, שלכאורה תמוע. איך מעשים פשוטים יהיו גדולים מלימוד החוכמה והדעת? ובאמור מובן היטב, כי השימוש ששימש לרבו בגופו ומעודו, על מנת לעשות נחת רוח לרבו, מביאהו לדבקות ברבו. דהיינו להשוואת הצורה. הוא מקבל על ידי זה ידיעותיו ומחשבותיו של רבו, בסוד פה אל פה, שהיא דבקות רוחה ברוחה, שעל ידי זה זוכה להשיג רוממותו יתברך, בשיעור שתהפוך ההשפעה לקבלה, להיות לו חומר דלק מספיק למסירות נפש ומעודו, עד שיזכה לדבקות בקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, ודאי שכל הביטול הזה לרבו, זה כדי להגיע, ומלכתחילה זה כך צריך להיות, כדי להגיע לדבקות בבורא. כן? אנחנו בשורה מה שאין כן. מה שאין כן לימוד התורה אצל רבו, כי היא מוכרחת להיות לתועלת עצמו, ואינה מביאה לידי דבקות, והיא נבחנת מפה לאוזן. באופן שהשימוש מביאו לתלמיד מחשבותיו של רבו. שזה נקרא מפה אל פה, והלימוד רק מפה לאוזן. והלימוד רק הדיבורים של רבו. ומעלת השימוש גדולה על מעלת הלימוד, כשיעור חשיבות מחשבת רבו על הדיבורים של רבו. זאת אומרת, על ידי השימוש רוכשים רוחניות, על ידי הלימוד רוכשים חוכמה. וכחשיבות פה אל פה, על מפה לאוזן. אמנם כל זה אמור, אם השימוש הוא על מנת להשפיע אליו נחת רוח. אבל אם השימוש הוא לתועלת עצמו, ששימוש מעין זה אינו מסוגל להביאו לדבקות ברבו, ודאי שהלימוד אצל רבו חשוב יותר משימושו. אמנם, כמו שאמרנו אצל השגת רוממותו יתברך, שהסביבה אינה מחשיבה אותו יתברך כראוי, מחלשת את היחיד ומונעת אותו מהשגת רוממותו יתברך. הנה ודאי דבר זה נוהג גם ברבו. אשר הסביבה שאינה מחשיבה כראוי את רבו, מונעת את התלמיד שיוכל להשיג רוממות רבו כראוי. ולפיכך אמרו חז"ל, עשה לך רב וקנה לך חבר. דהיינו שהאדם יוכל לעשות לו סביבה חדשה, שהסביבה תעזור לו להשיג רוממות רבו, על ידי אהבת חברים המחשיבים את רבו, שעל ידי שיחת החברים ברוממות רבו, מקבל כל אחד הרגשת רוממותו, באופן שההשפעה לרבו תהפך לקבלה ולחומר דלק, בשיעור שיביאו לעסוק בתורה ומצוות לשמה. ועל זה אמרו בממחת מעלות, שהתורה נקנית בהם, בשימוש חכמים ובדקדוק חברים. כי מלבד שמשמש לרבו, צריך גם כן לדקדוק חברים. כלומר, להשפעת החברים שיפעלו עליו להשגת רוממותו של רבו. כי השגת הרוממות תלויה לגמרי בהסביבה. והאדם יחידי אי אפשר שיפעל בזה במשהו. אמנם בתנאים פועלים בהשגת הרוממות. א', לשמוע תמיד
ולקבל את הערכת הסביבה בשיעור הפלגתם. בית, שהסביבה תהיה גדולה, כמו שכתוב, ברוב עם הדרת מלך. ולקבל תנאי א', מחויב כל תלמיד להרגיש עצמו שהוא הקטן שבכל החברים, ואז יוכל לקבל הערכת הרוממות מכולם. כי אין גדול יכול לקבל מקטן ממנו, ומכל שכן שיתפעל מדבריו. ורק הקטן מתפעל מערכת הגדול. וכנגד תנאי הבית, מחויב כל תלמיד להרים מעלת כל חבר ולחבבו, כאילו היה גדול הדור. ואז תפעל עליו הסביבה, כמו שהייתה הסביבה הגדולה כראוי, כי ברוב בניין חשוב יותר מרוב מניין. רואים אנחנו מכאן שצריכים לבנות כל המערכת הזאת מההתחלה לסוף ומסוף להתחלה. זאת אומרת, אם המטרה היא הבורא, אז חייבת להיות שרשרת, שזה נקרא רעב נגיד, וכאן זה סביבה, וכאן זה חבר, וכאן זה אני. ובכל השרשרת הזאת, אני צריך לעבוד מהתחלת הדרך עד הסוף, רק בגדלות. או חבר, קודם כל חבר, אחר כך סביבה כולה, אחר כך כלפי רב, אחר כלפי הבורא. אבל מלכתחילה, בפעולה אפילו הראשונה, כאן חייבת להיות סוף מעשה במחשבה תחילה. שזה הכל כדי להגיע לסוף. ואם לא עולה חשיבות החבר, החברה, רב, הבורא בעיני האדם, הוא לא יכול להתקדם להשפעה אפילו צד דהכנה. זאת אומרת, רק חשיבות היא בעצם קובעת מתקדמים לכיוון הנכון או לא. אם אדם עוסק במשהו אחר מחשיבות הבורא וכיתר הדברים, התהליכים או תחנות האלה הקודמות לזה, לא עוסק בזה, סימן שהוא עוסק או בחוכמה או בכלל במשהו שאי אפשר להגדיר אפילו, אבל לא בלהגיע למימוש מחשבת הבריאה. מה? אם יש הבדל בין העבודות האלה, בין חבר, סביבה, ורב, בכל זאת צריך לבטל את עצמו, אדם צריך לבטל אותו. אלה שכלפי חבר, אחד זה יותר קל, כלפי סביבה זה יותר קשה, קל מתרבט, או שפה זמנית עובדים. האמת שצריכים לעבוד על כל הדברים האלה בבת אחת. כמו שבהתחלה צריך להיות כבר סוף. זאת אומרת שכל הדרך הזאת היא גם כן חייבת להיות מיד בפעולה הראשונה מובנת וברורה, וקצה החבל הכוונה להחזיק, שאני יודע מהו החבל ולאן הוא מוביל אותי, ושאני מחזיק בו כדי להגיע סוף סוף ל... לא להחזיק בו ככה בקצה ולטבוע בים, אין, אלא לצאת סוף סוף מכל המאזדונים האלו. ולכן צריכים לעבוד על כולם יחד. ולפי זה להעריך את החבר וסביבה והרב והבורא, איך כל דבר שבי עכשיו, איך שאני מתאר את הדברים האלה בי, עד כמה שהם תומכים זה את זה. ויש פה כמה דברים. הבורא והרב נמצאים באיזה מסתור מהסביבה וחברים. סביבה וחברים כאילו נמצאים בטבע המקבל, במה שמורגש לאדם,
במה שהוא עובד, והרב והבורא כאילו מצד השני. מצד אחד. מצד שני, לא, הוא צריך לעבוד גם כלפי החבר וגם כלפי הסביבה, גם כן, כי המשפיע. אבל אותם, להם הוא משפיע כדי לעורר את כולם בצורה שווה למדרגות הבאות. מצד החברים, אנחנו אומרים שהעבודה היא שכל אחד, גם אני, גם חבר וגם סביבה, כולם יחד, צריכים לעבוד על גדלות. העבודה שלנו המשותפת, גדלות היא העבודה המשותפת. שלנו. שכל הסביבה ואני וחבר, כולם יחד, מובן לנו מה אנחנו עושים. אנחנו, מתוך זה שלא יודעים, מתוך זה שלא נמצאים בלשמה, מתוך זה אנחנו מחממים את עצמנו להיות בהשפעה, להעריך את ההשפעה ולהעריך את הרב ובורא, וזה מדובר על השווים. ולכן כאן, עד כמה שאנחנו נדבר בגדלות, זה יעזור יותר. מצד שני, כאן, גם מצד בורא וגם מצד הרב, יש הסתרה. מהבורא זה לגמרי, שנמצא או לא נמצא, לא ידוע, מהרב פחות. כאילו נמצא, אבל על גדלות יש הסתרה. ועל זה צריכים לעבוד. זאת אומרת, אחרת זה לא הייתה נקרא עבודה. אם כאן הגדלות הייתה מגולה אצל רף או אצל בורא, אז כולם היו עובדים, כי מזה היו מקבלים שכר. זה נקרא כבר חסידות ולא קבלה. ורב בדרך כלל, שעובד מול החברה, חייב להסתיר את עצמו בהתאם לחברה כדי לתת להם יכולת לעסוק בגדלות. כי חוץ מלעסוק בגדלות אין במה לעסוק. אם הוא לא ייתן להם יכולת לעסוק בגדלות, הוא לא יעביר אותם דרכם לבורא. אז הוא חייב כל פעם להעלות את ההסתרה שלו יותר, כדי להיות מהם מוסתר, יותר ויותר כמו הבורא. עוד יותר ויותר ויותר ויותר, יותר קרוב למידת הסתרה של הבורא. על ידי זה הוא מחייב אותם לעסוק בגדלות יותר ויותר, בתנאים יותר ויותר חמורים, עד שהם יבואו למצב שאפילו הבורא הנסתר, הם יוכלו להעריך. הם לא יוכלו להעריך אותו. הם יוכלו להעריך אותו במידה שיכולים להעריך את הרב, שנסתר יותר ויותר. בצורה כזאת הוא מקדם אותם ממנו והלאה עד הבורא. זהו. אז יש כאן עבודה, אבל אלה חייבים לעבוד ככה, בין עצמם לדבר בגדלות ולעסוק בגדלות וכאילו לגלות את הגדלות, גדלות הקבוצה, גדלות החברים, גדלות אני שמתעסק בחברים ובסביבה. כאן הגדלות היא חייבת להיות גדלות מגולה, ברוב העם והכל, כן? זהו. מה שאם כן, כאן שניהם צריכים בצורה כזאת לעבוד, וככה זה עובדים ביחד, הרב ובורא. כדי למשוך את אני וחברים וקבוצה כולה, עד להעביר אותם להשפעה.
יש פה בפנים הרבה טכניקה שהיא לא שייכת בעצם לקטנים. לא. מה? מה זה נקרא שימוש לרב ומה זה נקרא לימוד? שימוש לרב זה נקרא לדעת מה הוא רוצה ולבצע רצונו. הרב רוצה השפעה, היינו נגיד הפצה. זהו. בזה שהוא מגלה את הרצון שלו בצורה כזאת, לתמוך ולהשתתף בביצוע של הרצון שלו, נקרא לשמש אותו. אבל בכוונה להשפיע לבורא, להגיע לזה, מלכתחילה שחייב להיות. כן. אמונת רבו זה נקרא יכולת לעשות השפעה לרבו ללא שכר לעצמו. זה נקרא אמונה. מאבד זה נקרא שאם רבו לא מורגש בו כגדול, אז לא יכול לעשות פעולת ההשפעה. כן. לא הבנתי מה ההבדל, לא מצד הרב שהוא מסתיר את עצמו, אלא מצד החברה שצריכה לעבוד. יש לה שתי סוגי עבודות, אחד בגדלות של כל הדברים האלה המגולים, ואחד בגדלות הרב. מה ההבדל בעבודה הזאת? מצד החברה? מצד העובדים, כן, לא מצד המסתיר. מצד העובדים הם צריכים לעבוד, כמו שבעל הסולם כותב, בגדלות הסביבה, שברוב העם הדרת המלך, שהסביבה היא תהיה גדולה בכמות ובאיכות, ככל האפשר, כדי שהערכת הרב ודרכו הערכת הבורא, זה תהיה כדבר המורגש בכל אחד ואחד כחומר דלק. דעת הסביבה מחייבת אותי, פשוט מחייבת אותי, לקיים רצון של הסביבה. אני רוצה או לא רוצה. אני בנוי בטבע שלי בצורה כזאת, שסביבה מחייבת אותי לרצות מה שהיא רוצה, לחשוב מה שהיא רוצה. זאת אומרת, אם אני מקיים רצון ומחשבה של הסביבה, אני מרגיש טוב. אם אני רוצה את זה לקיים, יש לי לזה חומר דלק. הסביבה מחייבת אותי, הסביבה נותנת לי חומר דלק. אני בסופו של דבר עושה, רוצה או לא רוצה, מה שהסביבה חושבת, מה שהיא רוצה. זהו. כך אנחנו בנויים. כן? זהו. כי כל הנתונים, מה שיש לי טבעיים, הם גולמיים. ואיך הם התבצעו, זה הסביבה קובעת. כן? מצא, דרכי התפתחות המצא, סביבה ודרכי התפתחות הסביבה, הסביבה קובעת איך אני אתפתח. יש לי תכונות, נגיד אני נולדתי עם חוש מוזיקאי, כן? אז אני יכול עם החוש הזה להיות איזשהו, לעבוד בעבודה באיזשהו מגונה, אפילו במוזיקה, ויכול לעבוד בעבודה טובה יפה. זה כבר תלוי מהסביבה. אני, יש לי קשר, יש לי קשר להיות שוחט, אני יכול לשחוט על בני אדם, ויכול לעבוד כשוחט במשחיטה. זהו. אז זה הסביבה קובעת. לכן, אם אני נמצא בסביבה נכונה, ואני מעריך אותה, ואני בונה אותה, בכוונה שהיא תשפיע לי, גדלות, הבורא, גדלות הרב, אז זה נותן לי חומר דלק. אני אוכל להשפיע. ומזה שאני משפיע, אני מקבל מחשבות. מחשבות, השגות. זה נקרא PLP. אני לא לומד חוכמה, גלגלת הפסק.
אני מקבל פנימיות מה שיש בזה. זה לא עובר במילים. זה עובר מתוך השתוות הצורה הפנימית. וזה לא תלוי בשני אנשים בצורה חיצונית, זה תלוי עד כמה שהרצון של אחד יכול להתבטל ולהשתוות עם הרצון של השני. ואז בקשר ביניהם נעשה חוט, שבחוט הזה המחשבות של גדול עוברים לראש של קטן. והן מחשבות שלא מקבלים דרך השכל. הם עוברים בצינור של השתוות הצורה. זה כבר רוחניות. זה לגמרי לא שייך לשכל שלנו. אז הוא אומר בעל הסולם ש... צריכים לקרוא אולי עוד פעם. כן. אז מה העבודה כדי לגרום לזה לקרות? זה צריכים לראות עוד פעם מה אמר. כל אחד יבין איך שהוא מוכן לזה. זה להתחיל עם הסביבה, שדרך הסביבה לעבוד על ערכת החברים, על ערכת הסביבה, על ערכת הרב, על ערכת המורה, בשרשרת, ושכולם יהיו בחשבון של כל פעולה הקטנה ביותר. אני לא יכול לדבר על זה כי כל אדם הוא מבין את המאמרים האלו במידה שהוא כבר בשל עליהם. ואם לא בשל עליהם, יתחיל לעשות את זה בצורה מלאכותית, אז גם זה תועלת גדולה. אבל מה שכלפיי אני רוצה להגיד, שגדלות רבו, הכוונה גדלות התהליך הרוחני שהוא מגלה, שהוא רוצה בזה. והשפעה לרב, או שימוש לרב, הכוונה היא עזרה בביצוע של התוכניות שלו, של הרצונות שלו כלפי תכלית הבריאה. זה קודם כל. שלא להיות כחסידים, עכשיו לרוץ לצחצח נעליים. אתה מבין? קודם כל בזה לראות את עצמם. אמנם שזה לא מבטל את זה, אבל הדגש הוא במה הוא רב. נו, זהו. ובהתאם לזה כל הדברים שהם מורידים את החברה, מגדלות החברים, מגדלות הסביבה, מגדלות הרבו, מגדלות הבורא, אותם צריכים להרוג. נגיד, מישהו אומר משהו נגד זה, אם היה אקדח, הייתי הורג אותו. מיד, ככה. אתה יודע, כמו בסרטים רואים לפעמים. ככה, פשוט מאוד. כך צריכים להתייחס לאדם. כי זה מה שהוא עושה בעצם באחרים בגילוי היחס כזה. ואחר כך קשה מאוד לתקן את זה. קשה מאוד. הרעל שנכנס, להוציא אותו כמעט בלתי אפשרי. לכן, לא רוצה להגיד באיזה מצב כאן החברה נמצאת.